לא תעשו עוול במשפט, לא תישא פני דל, ולא תהדר פני גדול. בצדק תשפוט עמיתך, לא תלך רכיל בעמך, לא תעמוד על דם רעך. אני, אדוני, לא תשנא את אחיך בלבבך. הוכח תוכיח את עמיתך, ולא תישא עליו חטא. לא תיקום ולא תיטור את בני עמך, ואהבת לרעך כמוך. אני, אדוני, את חוקותיי תשמורו בהמתך. לא תרביע כלאיים, שדך לא תזרע כלאיים, ובגד כלאיים שעטנז לא יעלה עליך. ואיש כי ישכב את אישה שכבת זרע, והיא שבחה נחרפת לאיש, והופדה לא נפדעת, או חופשה לא ניתן לה. ביקורת תהיה, לא יומתו, כי לא חופשה. והביא את אשמו לאדוני אל פתח אוהל מועד, אל אשם וכיפר עליו הכהן באל האשם לפני אדוני על חטאתו אשר חטא, ונסלח לו מחטאתו אשר חטא.